חיים הולכים על הדבורן, היה קם מאוד מודם, עושה הכנות על הצפילה. היה מתפעל לפעמים באחד בצהריים, בשעה שתיים, פעם אחת בחורף, כמעט הגיעה השקיעה. ומארבע שעות בוקר עושה הכנות על הצפילה, לומד ומתפלל, ולא ניגש לתפילה. אז הגבאי אמר לו, רבי, השעון מורה שיש עוד בשקיע. אמר לו, השעון הזה בטלן, אין לו מה לעשות, הוא מסתובב, ואני יש לי עדיין מה לעשות. ודון מינה ואוקי פטרינה. רב ליאור גלזר מן הדבורנה, זה טוב. חובה שאני לא לדבורנה, זה הולך טוב לדבורנה, זה טוב. עם הקרחת זה לא מסתדר, אבל מסדרים משהו. אבותיי, נכנס למיק ויוצא עם סערות, מה הבעיה? בגד ראשית. מה הבעיה בכלל? אתה בא בבין השמשות, יוצא עם כל סערות עמך בית ישראל. לא צריך שתיים, יש לך מובנה. בקיצור, יוצא עם זר על הראש, חושב שיש לך עם הולדת. בקיצור, שיר הלאה. שיר הלאה. שימו לב טוב. מיקי ומיקי, יום שישי האחרון, הייתי באיזו הרצאה באיזה קמפ של איזו ישיבה. פחדתי כבר להגיע לבני ברק ומיקי שלא זה, אמרתי, נטבול שדור שם, חיפשנו מיקי ומצאנו. איזה מיקי ומפחיד, עצור. גזל. כשאתה יוצא איתך בין תוארים, לא גזל. אחי, עוד לא באתי, אחי, עוד לא באתי. עוד לא באתי. אתה בא למקלחת, עצור, אין להשתמש במים יותר מדקה וחצי. הגז מאוד מאוד יקר פה. אתה בא לתיינית, עצור, תפחה פתק, עצור. לא יותר מדי שמאלה, אתה חם, תעשה באמצע פרושר. בוא נכנס למקווה, המקווה רק לחברי המושב, עצור, גזל מישהו טובל. וכל שניה, מתקדם מוצר, מתקדם מוצר, אתה יודע. טובל בך בגבי, טובל איתך ביחד, עצור. זהו, מספיק בגיל אחת. רק אותי, עם הכל המודעות, גזל, עכשיו, אתה חבל על הזמן. לפני איזה חצי, לפני כן, בקורונה, חיפשנו מקווה. אז היה איזה מקווה אחד פרטי. כל המקווה מודעות, גזל, מי ששכח פה גונבים לו את זה, מי ששכח ימות, מי ששכח פה יחנק, אתה יודע, כל כללות, והכל בשקיעות כתיב. לכל הטובלים עם קוף, לכל הטובלים העיקריים עם קף, לכל הוא כתב עם קוף והעיקריים עם קף, כן? תודה לכם, על פי דברי הגמרא, הגמרא בסוף הוא רשם עם עין, גמרא, כן, גמרא, הגמרא לא רע, אבל הוא אמר גמרא, כל מי שמשאיר מגבת במקווה, מקווה עם קף, עשה וו, עשה שם כמו קופסה של פרווה של האשכנדים, שכתוב את זה פרווי, כמה שקיעות כתיב במודעה אחת, אחי, אתה לא מתבייש לכתוב במודעה? יותר פשוט, ללכת לאיזה מישהו שלא מתחיל לקרוא מה הבעיה. רבותיי, זה הם בין לבין. מה המסר פה? שלום, בוא נרד למסר. ערך של מצווה. רבותיי,